בואו אני אספר לך. קודם כל, גרנו רק משפחת היב. אין דבר כזה שבתוך הקומפלקס יהיה ממשפחה אחרת. תמיד בן דוד, דוד, אח, אתה מבין? תמיד משפחה. גרנו איזה 5-6 משפחות באותו קומפלקס, שזה היה משפחת היב. שזה איפה? בדמשק, בתוך כולם, דרך אגב, כל יהודי דמשק, הם כולם בתוך דמשק, לא היו בכפרים כמו בחלב וזה. שם היו מקמישלי ומכל המקומות, אבל בדמשק היו כולם בדמשק. כן. והיה חרת ליהוד. כולם בחרת ליהוד. כן, כולם בחרת ליהוד. אתה מבין? אוקיי, אז אתה אומר התחלת להגיד שכולכם, כולם משפחתיים. כולם משפחתיים. עכשיו זה ככה, אז הבן של אח של האבא, הבן של זה, תמיד משפחתיים. זאת אומרת, לא יהיה מישהו זר בתוך הקומפלקס הזה. רק היה לנו דודה אחת, אחות של האבא, שהיא גרה עם הסבתא בדירה אחת, שהיא משפחת היב הסבתא. הסבתא נפטרה והיא נשארה בדירה שלה. היחידה שהיא הייתה לא משפחת היב. אתה מבין? ואיך נראה הבית הזה? בית מודרני? בית עם חצר למטה. היה, אני זוכר, כמו שהיום אני זוכר, היה חדר אחד שהיה, איך אומרים, בשביל להוציא מים מהבאר. כי לא שתו מים מהבאר, זה רק היה לכביסה ולכל מיני דברים, והיינו הולכים לברז של העירייה להביא מים בשביל שתייה. שאיפה זה היה הברז הזה? בתוך דמשק. רחוק? ברחוב, כן, רחוב, לא רחוק. היית הולך עם דלי או עם זה. מי היה הולך אותך שלחו? אחד הילדים. אתה הלכת להביא מים? אני הלכתי עם אח שלי היותר גדול. הלכנו להביא מים, וכשיושבים על השולחן, אז מוזגים מהמים האלה לשתות. לא שותים מים אחרים. אז זאת אומרת, זה היו מים כאילו מזוקקים, או אני יודע, אבל זה היום ברז של העירייה, לא של הדיירים. כי לדיירים לא היה ברזים בבית. אז אם כבר הזכרנו את משפחת היב, כן. בוא נתחיל מההתחלה, תציג את עצמך, כן. תגיד מי אתה, מאיפה באת, מתי נולדת, ומשם אני אתקדם. אז בוא נגיד, אני ילד השביעי במשפחה, כן? מה שמך? נולדתי. תציג את מי אתה. נולדתי בדמשק, שנת 1941. בוא נגיד, היה לנו סיפורים לעלייה לארץ, אז ככה, בוא נתחיל ככה. רגע. נגיע לעלייה לארץ. נולדתי בדמשק, גדלתי בתוך הקומפלקס של משפחת היב. איך קראו לקומפלקס? לא קראו לזה קומפלקס אז, איך קראו לזה? איך קראו? שייך לחרה, משהו כזה. היה איזה שם של הרחוב. אני זוכר, המספר היה 45. מה המשפחה? תספר על מי זה אבא שלך? אבא שלי, בואו נתחיל ככה. הוא נולד בניסים. ניסים היב. ניסים היב, כמו שיש ניסים, אז יש לכל אח ניסים ולכל אח יש שפרה. בנכדים. בטח, יש לנו 8 שפרות אצלנו במשפחה. תסביר את זה רגע למי שלא מכיר. אתם 8 אחים, 9 אחים? אנחנו 9 אחים. וכל אחד יש לו... לכל אחד יש שפרה, חוץ מאחות שאין לה בת. אז יש לה רק בנים. אז זה שפרה. 8 שפרות יש? כן, 8 שפרות ל9 אחים. וכמה ניסים? ניסים יש פחות. אבל גם כן יש איזה, בוא נעשה, גם איזה 7. אז מה, תספר רגע על ניסים, על אבא. עכשיו אבא נולד בדמשק ב-1905, ואבא שלו נהרג במלחמת העולם הראשונה. הוא היה במלחמת העולם הראשונה, והוא היה יתום, זאת אומרת מבחינת בנים, בן ל3 בנות. זאת אומרת, היה לו 3 אחיות, והוא הבן יחידי. ואמא? והוא היה צריך, לא, עזוב, עוד אני מדבר שהוא היה ילד. אז הוא היה צריך לפרנס את המשפחה. עכשיו, איך היה נהוג בדמשק? העשירים לוקחים את העניים ונותנים להם, איך אומרים, שהם יתקיימו בחיים. אז הוא לקח את האבא שלי לנער שוליה, לחצר שלו. הסבא שלי מצד האמא. אוקיי. הסבא מצד האמא היה לו מפעל לצביעת משי. איך קראו לו?
סבא? שלמה, קראו לו. סבא שלמה. שלמה. חילו. איך? משפחת חילו. כן. אתה שומע? עכשיו, הוא לקח אותו נהר שוליה, עכשיו החצר שלו הייתה פי 2, פי 3 מהחצר של היב. זאת הייתה מפוארת, עם בריכת שחייה. דרך אגב, יצחק בן צבי בא לבקר בדמשק, אז הוא בא לסבא שלי. למה? סבא שלמה היה אישיות? היה אישיות, היה לו בית חרושת לזה, והוא היה מהמעמד היותר גבוה, לא מהמעמד הנמוך. החזיק עובדים וזה, אם תראה אותו תמיד עם החליפה ועם העניבה, חביבי, בדמשק העשירים לא דיברו עם העניים. זאת אומרת, זה היה מעמד מיוחד. אז עכשיו הוא היה לו, לקח אותו נהר שוליה ועבד אצלו במפעל, והיה מה שצריך בחצר להביא. אתה יודע, נער, היה תביא לי זה, תביא זה. וכך הוא נתן לו כסף שיוכל לפרנס את המשפחה. זאת הייתה המטרה, שיפרנס את האחיות שלו, כי האחיות לפני 100 שנה לא עבדו. אתה מבין? בקיצור, הוא אחרי כמה זמן ראה בו בן אדם כל כך טוב, הוא אומר, אם אתה בחור חרוץ, אני נותן לך את הבת שלי. וככה הוא נתן את הבת שלו, זאת אומרת, אמא שלי נתן לאבא שלי להתחתן איתה. שקראו לה? שפרה. שפרה. פה אנחנו סוגרים את זה. כן. מכאן זה שפרה מפורסמת בדיוק. אז היא לקחו אותה לזה. בת כמה הייתה שפרה? אני מאמין, לפי זה, אולי בת 16-17, משהו כזה. התחתנה איתו, ואז באו הילדים, אתה יודע. שפרה רצתה להתחתן איתו? מה זה? שפרה. אני יודע. לא שאלת אותה? מה אני אגיד לך? זה מה שאני חושב, זה... מה סיפרו על החתונה שלהם? זה אני לא זוכר. כי זה בכל זאת הבדל מעמדות. אתה אומר, המעמד הזה לא דיבר עם המעמד הזה? לא. הייתה איזו בעיה אחרת, שבהתחלה התעקשו. למה התעקשו? הם טוענים שהיא באו מעולי ספרד. והם דמשקאים מקוריים. אז היו בדמשק 3 קבוצות. יש קבוצה אחת דמשקאים, יש קבוצה אחת עולי זה, ויש אלה שבאו האשכנזים. והם לא קיבלו אותם. אז היא היו אשכנזים? לא, אנחנו מעולי גירוש ספרד. אתה מבין? ככה אומרים. אתה מבין? ואז בכל אופן הסכימו להתחתן, והתחתנו והביאו ילדים. עכשיו, כל המשפחה הזאת, סבא שלמה כן. ואבא ניסים, איפה הם היו מבחינת שמירת מצוות, מסורת, כמה... לא, תמיד שמרו מסורת, תמיד הלכו לבית כנסת, הלכו לזה. אני אספר לך מקרה עם אח של לא, בעל של אחות של אבא חושי. בעל של אחות של אבא חושי, ויום אחד שלחו אותי, מחר אותי להרכיב לו אמבטיה. הוא אומר, מאיפה אתה? אני אומר לו, אני מדמשק וזה. הוא אומר, בוא אספר לך סיפור על דמשק. אמרתי לו, מה? הוא אומר, נסעתי עם אופנוע, סירה לדמשק. מגיע לדמשק, מה עושים בשבת? היהודים לוקחים את האורח לבית כנסת. זה המקום היחידי, זה המועדון, בוא נקרא לזה. הוא בא לבית כנסת, אז הוא אומר, כהן יעלה לספר תורה, לוי יעלה לספר תורה. עכשיו הוא אומר, האורח יעלה לספר תורה. הגבאי אומר, האורח קם, עולה לספר תורה. הוא אומר, כל הבית כנסת עמד, 300-400 איש עומדים. אז הוא אומר, השערות שלי קיבלתי צמרמורת. מי זה אומר, אבא חושי? אבא של, בעל של אחותו. אז הוא אומר, אז צמרמורת קיבלתי בשערות. הוא אומר, מה זה? אז הוא יורד לסבא שלי, אומר, מה קרה? הוא אומר, תראה, לכל אחד, אצלנו נהוג, כל המשפחה עומדת בשביל היותר גדול. זאת אומרת, אם האבא עומד, הילדים עומדים. אם האח הגדול עומד, הילדים היותר קטנים עומדים. אצלך אין אף אחד, אז קם כל הקהל לכבד אותך, הוא אומר. אני לא אשכח את זה בחיים שלי. זה היה מתי? שנה בערך? זה בשנת 33. שנת 33, לפני קום המדינה. הם היו נוסעים לדמשק, כי לא אתה נסעת מפה לירושלים. אתה יודע, אבא שלי מ-43, אולי 7 פעמים בא לארץ ישראל, הלוך חזור.
טוב, תכף תספר גם למה. היה בא לבקר את האח. כן, אז נספר תכף על האח, אבל כן. שנייה לפני זה אני כן מנסה להבין מבחינת אבא עבד אצל סבא כל הזמן? כל הזמן. מילד קטן, מנער שוליה, במהלך- ואחר כך הוא נהיה... אחר כך הוא היה... במהלך השבוע הם היו הולכים לבית הכנסת או רק בטח. כל יום? אני, כמו שאני זוכר את השבתות, הם כהנים, אבא כהן. כן, כולנו כהנים, כן. אז הוא היה הולך לשני וחמישי, לספר תורה. היה הולכים ועוד משהו. אני זוכר, כמו שהיינו רבים, מי ייקח את הקורת של האבא לבית? את מה? את הטלית. מה היה? ועכשיו אתה הולך ברחוב, שבת שלום, בוא תשתה כוסית, כי למה כל השכונה יהודים. אתה מבין? אז זה יום שישי בצהריים, איך נראית השכונה שם? יום שישי בצהריים. לפני שבת, ערב שבת. ערב שבת, כלומר, אני זוכר שהיינו לוקחים סירים מבושלים והולכים לשמש לתת שהוא ייתן לעניים. זה היה מנהג. זאת אומרת, אתה מבשל, אתה לוקח איזה סיר מסוים, הולך זה אחראי של הבית כנסת, נותן לו אותו. את המתן בסתר, הוא נותן למי שצריך. הוא יודע למי לתת. זה היה מנהג של כל אדם מסקיים. איך קראו לשמש? אתה זוכר מי זה? לא זוכר. היו כמה בתי כנסת, לא אחד, היו... אבל אתם, היה לכם בית כנסת שלכם? היה בית כנסת, לא שלנו, בית כנסת שמתפללים בו. היית הולך עם אבא בערב שבת בבית כנסת? היינו הולכים בזה, אני זוכר את המקרה שזרקו רימונים בבית כנסת. אוקיי, ספר לנו. עכשיו, זה היה בדיוק יום שישי. יום שישי, והיה לנו איזה אחד קצת פסיכי כזה, שהיינו באים בתור ילדים בבית כנסת, הוא היה מנפח את הפה, והיינו נותנים לו ככה בוקס, הוא היה זה, אתה מבין? בקיצור, בזמן העמידה, זרקו רימונים פנימה. ועכשיו, כשזרקו רימונים, רצו כל המשפחות לחפש את הילדים שלהם, את זה, אל תשאל, היה בלגן, חבל על הזמן. נפגעו אנשים, היה דם על הבלטות, שם הרצפה בשיש איטלקי, לבנה, אז כל דם היה נראה כמו חבל על הזמן. לא זוכר, אני לא חושב, אני חושב היו פצועים, היו הרוגים. בקיצור, אז התחילה הבריחה יותר מדמשק. מתי זה היה? זה היה אולי סוף 49, אחרי קום המדינה. היה 9 באב, אם אני לא טועה, לא? לא זוכר, אני חושב שזה אחרי קום המדינה. אוקיי. אחרי קום המדינה. ואז התחילו. אז אתה היית בבית כנסת עצמו? לא, אני הייתי בבית, הייתי ילד קטן אז. אבל אני מסתכל, רצו לחפש את האחים שלי היותר גדולים וזה. ואתה יודע, הרחוב התחיל לבכות, כל אחד אומר מי עשה את זה, אף אחד לא יודע מי עשה את זה. מי עשה את זה? אף אחד, אני לא יודע מה אמרו. לא יודעו בסוף להגיד. לא יודעים. ואז התחילה הבריחה. רגע, אבל לפני הבריחה, אתה זוכר חגים בדמשק? מה זה? את ראש השנה בדמשק, אתה זוכר? אני זוכר ט"ו בשבט, אני זוכר את זה. מה ט"ו בשבט היה? ט"ו בשבט, אני זוכר שהאבא היה מביא כל הפירות שם על השולחן, וכל אחד לוקח את השקית של הכרית שלו, לאסוף את כל מה שמגיע לו. וחנוכה? מה? חנוכה, מה היה שם? חנוכה היו מדליקים נרות עם שמן. בבית או בבית כנסת? בבית. בבית כל אחד היה מדליק נרות. איזה עוד חג אתה זוכר משם, לא מכאן? אני זוכר מה שפה, שהיו עושים, ל"ג בעומר למשל. כן. בדמשק היו עושים מדורות, פה לא עושים. היו שמים המן למעלה, וחביבים מביאים עצים, וזה היה מגרש ריק, ששם היו עושים את המדורה, והצעירים היו הולכים לבתים, יש לך משהו לתת למדורה, יעני, דלת, זה, מה, אוספים את העץ והכל, עושים ערימה גדולה, שמים המן למעלה ואומרים... איך היה נראה היום שלך בדמשק? למדת בבית ספר? אז אני לא הספקתי, אני אגיד לך, אני בעצם למדתי בחדר, אצל הרב. מאיזה גיל? בגיל 7 אני חושב, 7, כי בגיל 8 כבר אני הייתי בתנועה החוצה. אני לא הספקתי הרבה ללמוד בבית ספר. מה אתה זוכר אבל מהחדר? מה? מה אתה זוכר מהחדר? בחדר למדנו תורה, מה זה... לא, אבל אתה זוכר אם זה היה רב... רב, אוי ואבוי אם עשתה איזה טעות, יאללה. היה כבר המקל על הידיים. קיבלת? אני אומר, בתור ילד, אתה מבין?
אבל קיבלת לך? כן, היה נותן למי שטועה. כמה באתם בבוקר מוקדם או? לא, אני חושב בבוקר, לא רגיל היינו הולכים לחדר, וכמה שעות ואחר כך הביתה. אתה זוכר חברים שהלכו איתך שם לחדר? בעצם, אגיד לך את האמת, החברים זה בתוך הבית. למה? אנחנו 9 ילדים, השכן 8 ילדים, ההוא 4 ילדים, יעני בכל הקומפלקס הזה כבר יש כבר חברה שלמה. אז כבר לא צריך לצאת. לא צריך את בחוץ. אתה מבין? איך נראה ליל הסדר אצלכם? ליל הסדר... סבא עושים? ליל הסדר היה הצגה יותר יפה. למה? היו עושים אצל הסבא של מצד האמא. והיה לו חדר לליל סדר, חדר מיוחד לליל סדר. זאת אומרת, היה בבית, אולי, אני מעריך, אולי 10-15 חדרים בבית שלו. אז היה לו חדר גדול לליל סדר עם שטיח, עם הכל. רק לליל סדר. שלא נכנסים כל השנה. כל השנה לא נוגעים בו, מנקים אותו וזהו. זה היה חדר לליל סדר. אם אני זוכר, כמו ילד, היה פטיפון עם המנואלה. היינו מסובבים עם המנואלה בשביל זה, בשביל תקליטים. ודרך אגב, הלא הדוד שלי היה מקיבוץ חולתה. עכשיו הוא היה פה, הם קראו להם החלוץ. זה הדוד שבא מוקדם? הוא לא, הוא בא הרבה יותר מוקדם, בטח, הוא היה פה בארץ. אבל הוא היה מדבר 7 שפות. רגע, שנייה. בוא נשאר שנייה בליל הסדר ואחר כך נברח. כן. אז תספר לי על ליל הסדר. ליל הסדר היו, אני זוכר, את החרוסת ואת החסות ואת כל הדברים האלה שבליל סדר ואת האגדות, וכל המשפחה שלו, של הסבא, זאת אומרת, שם האח שלו, האחות שלו, עם כל המשפחה שלה, ואנחנו היינו באים, היו מתאספים איזה 60-70 איש בתוך החדר הזה, וזה היה של ליל סדר. ומי היה מארגן? הסבא היה? לא, אח שלו היה חזק בתורה, היה קורא רש"י. הוא היה חזק קראו לו? קראו לו אליהו. אליהו חילו. אליהו חילו, בטח. אז הוא היה פייטן? הוא אח של סבא. כן. אח של סבא. והוא, אתה זוכר אותו מחזר? הוא בא גם פה לארץ. הוא הכרתי אותו פה בארץ, כן. אבל אתה זוכר אותו מתפלל בכנסת? אתה יודע. אני אומר לך, היה קורא רש"י, לא רק מתפלל, הוא היה חזק מאוד. עכשיו עוד משהו, הוא היה לו אבן שטוחנת חיטה. ששתי פרידות מסתובבים. זה היה העבודה שלו. עכשיו, בשביל להראות את הכוח שלו, היה שם את היצול על החזה, ומראה איך הוא מסובב אבן בכוחות עצמו. בלי הפרידות. יעני, כמה כוח היה לו. מספרים, יש בית כנסת שדפקו אותו עכשיו המחבלים, ז'ובר. זה בית כנסת עתיק מאוד. אז עכשיו היו הולכים מדמשק לשם לפעמים להתפתל, זה מרחק של איזה 4 קילומטר. אז יום אחד התנפלו עליהם ערבים, עכשיו האח של הסבא תפס אחד, לחץ לו את היד, היד שלו נהייתה כחולה, כולם ברחו ממנו. כמה שהוא היה חזק אומרים. אז מספרים על אליהו חילו שהוא היה... הוא היה חזק. בא לארץ כמו שאחד שנהיה לו פנצ'ר. כשהוא בא לארץ... יצא הכל לאוויר. כן, אתה מבין? אבל הוא קנה דירה מול בית כנסת, תמיד היה נכנס לבית כנסת או לסוריה, לבנון. בתור ילדים, פחדתם להסתובב מחוץ לחרת אליהו? הסתובבנו בשכונה, אתה הולך למכולת או דברים כאלה, בתוך השכונה, כולם יהודים. אבל הזהירו אתכם לא לבוא במגע עם הערבים או שלא היה? לא, אני אגיד לך את האמת, אני זוכר שלמשל אבא שלי, היה לו, אחרי שהסבא נפטר, אז אבא שלי נכנס להיות כאילו השותף בבית חרושת. עכשיו ביום שישי היו הולכים לעשות חשבונות עם סוחרים. אז היו יושבים בבית קפה, ערבים ויהודים, זה. עכשיו הדוד היה מבריח. הדוד זה, מה שאני אומר לך, יאיר, היה מבריח נוער לישראל. עכשיו יום אחד חיפשו אותו שלטונות. את הדוד? את הדוד. ועכשיו אבא שלי, זה הגיש שלו, יושב בבית קפה, אז עכשיו נכנס שוטר עם מעלה, הם הלכו תמיד עם מעלות כאן, הלך עם מעלה, ואומר לו בערבית,
מראה לו את התמונה שלו, לאלה שיושבים. מי מכיר בערבית אומר בבא חסן, בבא חסן, זאת אומרת הפושע הזה. מי מכיר את הפושע הזה? אז הוא אומר, אבא שלי שותק, אומר, אתה יודע מה? אני מכיר אותו, אבל הוא לא בארץ. עכשיו, מה עשה? זה היה יום שישי, אבא שלי מחלל שבת, ונוסע לזחלי. זחלי זה עיר שהיא בלבנון. עכשיו הוא מגיע לשם, הדוד שלי נמצא שם, אומר לו ככה וככה העניין. אז הדוד שלי מה עושה? לוקח את הפספורט שלו, יש 0, עשה את זה 9, ועבר. בפספורט. עבר לביירות ומביירות לארץ ישראל. ולא חזר לסוריה. לא, מה זה לא חזר? אם תשמע, אתה לא תאמין איזה בנדיט הוא היה. עכשיו היה לו, כשהוא היה פה בארץ, כשאנחנו היינו כבר בארץ, החיות שלי צריכות להתחתן. עכשיו הוא חבר קיבוץ, מה מקבל חבר קיבוץ? 20 לירות לשנה, 30 לירות לשנה, אז לא כמו היום. עכשיו מה הוא עשה? נכנס מחולתה, נסע לביירות, קנה 3, איך אומרים, בד לשמלות, וחזר, והוא שפוט ל-19 שנה לעבודת פרך. הלוא שפטו אותו שם, שפטו אותו ל-19 עבודה שנה פרך, ועם כל זה הוא לא פחד, נסע לביירות, קנה בד יאיר קראו לו? כן. הוא היה ציוני? בטח. זה היה העניין, ואז הוא היה... תספר עליו, מתי הוא התחיל את הפעילות שלו בעצם? הפעילות שלו זה עוד בשנות ה-30. כן. הוא היה מביא נוער, הוא הביא הרבה ילדים פה לקיבוצים בגיל 10, בגיל 8, בגיל זה, היה לוקח אותם. ואיך היה מבריח אותם? היה מוכר לצרפתים דברי בצלאל, הלוא שם בדברי בצלאל, אתה יודע, צלב או דברים כאלה מעץ. אז מי היה קונה? הצרפתים. הצרפתים היו קונים, היה מסדר איתם, מעלה אותם למשאיות של צבא, ומעביר אותם את הגבול. מאיפה? מעביר אותם את הגבול מדמשק, מקונטרה לארץ ישראל. וככה היה מביא נוער. הוא הביא המון נוער לפה. וגם את האח שלך הגדול. אח שלי הגדול, לא, אח שלי הגדול סיפור אחר לגמרי. אז תספר לנו את סיפור. אח שלי הגדול, כשהוא עבד אצל אבא שלי, קיבל כמה לירות, יום שבת חיפשו אותו ולא מצאו אותו. בן כמה הוא היה? הוא היה אחרי בר מצווה. אז הוא אומר איזה שנה בערך? 13. באיזה שנה בוא תעשה חשבון, אם הוא ילד 29, 43, 14. אוקיי. בגיל 14, אחרי בר מצווה. אז הוא לקח, פתח את המגירה, לקח את כמה כסף שהיה שם, ונעלם. נעלם, חיפשו אותו, לא מצאו אותו. כשלא מצאו אותו, עכשיו איך הוא עשה? הוא הלך לרכבת העמק וקנה כרטיס לחיפה. מדמשק. מדמשק. הייתה רכבת שעוברת בזה, אבל אתה צריך להראות פספורט בגבול מסוים. בקיצור, הם מגיעים לצמח, אומר לו הקונדוקטור הזה שקודק, אתה צריך לרדת. פה צרפתים נגמר, מתחיל האנגלים. למה אחר כך זה ארץ ישראל, זה האנגלים. אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? תעשה לי טובה, קח 5 לירות, תבריח אותי. אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? כנס לבית שימוש, אני אדפוק על הדלת, אתה לא עונה. בסדר, כך הוא נכנס לבית שימוש, הוא עבר עם הביקורת, דפק על הדלת, הוא לא ענה. עכשיו עבר צמח, אז הוא אומר, אתה רואה את ההוא עם הסוס? הוא ייקח אותך לקיבוץ, אל תדאג, לך אליו. ירד מהרכבת, הלך להוא, לקח אותו על הסוס, הביא אותו לאשדות יעקב. הביא אותו לאשדות יעקב, הוא אומר לו, מזכיר המשק, מאיפה הוא אומר לו מדמשק? הוא אומר, תקח אותו לאפיקים, שם כל הדמשקאים. שלח אותו לאפיקים, אז הוא היה בקיבוץ קצת. אז באפיקים יש קבוצה של יוצאי דמשק? כנראה, אז שלח אותו לשם, ומשם אחר כך הוא חזר לחיפה, וזהו, אחר כך הוא היה בפלמח. היה בפלמח בגיל יותר... אבל אתה אומר שאבא שלך הלך לחפש אותו. לא, עוד לא. סבא שלי הלך לחפש אותו קודם. אמרתי לך, סבא שלי בא לחפש אותו, ונכנס לקריית חרושת, והוא לא רצה לבוא איתו לארץ. מי זה? הוא לא רצה לחזור איתו לדמשק. הסבא שלך, הסבא שלו, מההתחלה תספר את זה מסודר. הסבא שלי מדמשק בא לחפש את האח שלי הגדול. למה? למה? שהוא לא ידעו איפה הוא. בא לראות איפה הוא בארץ ישראל. אז מצא אותו בקריית חרושת. איך הוא מצא אותו? מצא אותו, מדברים, אתה יודע, אחד שני, והארץ הייתה מאוד קטנה, זה כלום. אוקיי. בקיצור, אז הוא לא רצה לבוא איתו לארץ, אחר כך הוא נשאר בקיבוץ,
נשאר בקיבוץ. ואיך הסבא קיבל את זה שהוא לא בא איתו? איך הסבא? איך הסבא הבין? הוא אמר לו, אני לא בא. הוא התעקש איתו, הוא לא רצה לבוא, הוא אמר, אני באתי לציונות, אני רוצה להיות פה בארץ ישראל. הוא כבר היה מבוגר, הסבא. לא כל כך מבוגר, הוא נפטר בין 44, בוא נגיד, זה יכול להיות שהוא היה בגיל 40, הסבא. באמת? זה הכל. אוקיי. אתה מבין, הסבא בגיל 40. בערך בגיל 40, כי הוא נפטר בשנות ה-50. אז בוא תוריד את זה 4-5 שנים אחורה. בגיל 40 אולי הוא היה. ואחרי זה הוא היה בקיבוץ. מהקיבוץ הוא יצא ואחר כך לפלמח. ובפלמח הוא היה בפלמח. ואחר כך יש סיפור עליו שהוא יום אחד שלחו אותו לפוצץ איזה מסגד. אז הלבישו אותו כמו ערבי, אתה יודע, והוא ידע לדבר ערבית וזה. בקיצור, אחר כך הקבוצה שלו חיכתה לו על יד איזה עץ עד שהוא יצא. בסוף הוא הסתבך עד שהוא יצא, הלוא כל הגדרות של הערבים זה סברס. אז הוא היה צריך להיכנס בתוך שטח של סברס, לעבור לצד שני ולברוח. ואז עד שיהיה פיצוץ. בקיצור, הוא היה בפלמח, והוא היה צעיר בפלמח. בינתיים אתם בדמשק. אנחנו בדמשק. זה האח הגדול. חיים זה האח הגדול. זה האח הגדול. אתה הולך לחדר. כן, אני הולך לחדר, וזה עוד שום. ואתה רק תעשה לנו סדר, כמה אחים אתם? שנשארו בדמשק? לא, כמה הייתם בכלל? בכלל אנחנו 9. ואתה איזה מספר? אני 7. וכמה בנות, כמה בנים? כמה בנים? אנחנו 6 בנים, 3 בנות. אז אתה והאחים שלך הולכים לחדר. לא, האחים שלי, הקטנים יותר קטנים ממני, עוד לא יכולים ללכת לחדר. כי אחריי הוא 4-5 שנים פחות. אוקיי. אתה מבין? זאת אומרת, אם אני הייתי בן 8 או בן 3. מה אתה יכול להגיד על אמא שלך כמה מילים? לא אמרנו עליה שום דבר, על שפרה? אמא שלי הייתה, בוא נגיד, עקרת בית, איך שאומרים. כן. מטפלת בילדים, והמזל שלה שבתוך הקומפלקס הזה תמיד עזרו לה. מי עזר לה? מי שאין לו ילדים. אתה מבין? אבל איזה אישה היא הייתה? הייתה אישה מקסימה. אתה יודע מה, אני אספר לך סיפור עליה. אני זוכר שנסעתי איתה פעם אחת לזחלה. זחלה זה עיר נופש. והיינו הולכים הרבה למה האחות של אבא שלי גרה שם. עכשיו, נוסעים באוטובוס, בסדר. עכשיו מגיעים, עולה מישהו לבדוק אותך, תעודות זהות וזה. הייתה תכף מוצאה עיתון, ומסתכלת בעיתון. היא הייתה קוראה, אתה יודע. אז הוא אומר, מה, אני אגיש אליה? מי יודע מי? הוא מפחד השוטר להגיש אליה. הוא יודע, אישה לפני 100 שנה קוראה עיתון וזה. אולי היא בת של מישהו, אולי זה. אז היא ככה הייתה עוברת, לא היה בודק אותה בכלל. ידעה לקרוא? ידעה לקרוא, כל השכונה היו באים שתקרא להם מכתבים. למה? מה היה? היא למדה באליאנס, וגם הדוד ידע כמה שפות. היה לו כמה פספורטים. אז נסעתם ללבנון והייתם בחופשה? עוד לא יצאנו בלבנון, על זה אתה מדבר. עכשיו, אמא ביום הייתה לבושה עם כיסוי ראש? כן, כן. יש תמונה שלה, אתה תוכל לראות בזה. הנה, יש לנו שם, תכף נראה. לא פה, בחדר שלי יש. כן, הם היו לבושות עם כיסוי, כאילו... זה שהם היו מסדרים עם רשת אחורה את השערות וזה. בישולים, היא בישלה או שהייתה לכם? היא בישלה. היא מתה צעירה מאוד, היא מתה בת 37. עוד שמה בדמשק? פה. שנה שהייתה בארץ, זה הכל. בעצם בגיל 9 אתם עולים לארץ. אנחנו בגיל 9 עולים לארץ. תספר את סיפור, למה בעצם... עכשיו הסיפור של הארץ זה כך היה. בוא נגיד, דרך הבריחה היה דרך זחלה. זאת אומרת, זחלה זה הייתה נקודה ראשונה. מה זה זחלה? זה עיר נופש בלבנון. זאת אומרת, אם הגעת לזחלה, אתה בלבנון, אתה כבר לא בדמשק. כמה זה רחוק? בוא נגיד כמו חיפה חדרה, אולי קצת יותר. אולי חיפה תל אביב, אולי אין תל אביב אפילו. 70 קילומטר. משהו כזה. אתה מגיע לשם, עברת לשם, זאת אומרת, עברת את הגבול של דמשק, אתה נמצא בלבנון. מזחלה אתה יכול ללכת לביירות, אתה יכול ללכת לכל לבנון, זה לא בעיה. עכשיו, בפעם הראשונה, נולד לנו האח הקטן, שהוא היה בן 6 ימים. שמה החליטו ההורים? אנחנו בזכות שהילד הקטן, אנחנו נברח מדמשק ונגיד שאנחנו הולכים לעשות ברית בביירות.
עכשיו, הגענו לנקודת המשטרה, אומרים לו, תשמע, הילד צריך מחר ברית. אז הוא אומר, אדוני, אני צלצלתי לדמשק, יש רב בדמשק שיכול לעשות ברית, תחזרו לדמשק. זו הייתה הבריחה הראשונה שלא הצליחה. עברתם. זה לא הצליחה. אחר כך באנו פעם השנייה, אני היום חושב איך יכול להיות דבר כזה שקבוצה של מבריחים מביאה אותך במוניות כמו שירות, עד למרג'יון, ואומר לך, הנה ארץ ישראל, כן? פתאום יוצאים לך שש שוטרים, אתם עצורים, אין לכם מעבר. עכשיו, אני אומר, איך הם תכננו שהמוניות ייכנסו לתוך ארץ ישראל? זאת אומרת שהגבול היה כל כך פרוץ, שאפילו מונית יכולה להיכנס ולצאת. תבין איזה עולם זה. לא היה מדינה? כן, לא הייתה מדינה. זה בשנות ה-50. אוקיי. שנות ה-50. עכשיו, איך זה היה? איך הייתה הבריחה הזאת? הביאו טריילר, משאית ענקית. אתה אבל בשלב הזה, מה אומרים לך בתור ילד? מסבירים לך שמה? לא. פעם אחת אתם יוצאים ותופסים אתכם. כן, אבל זו... ואז במרג'יון תופסים אתכם. לא, רגע, לפני מרג'יון. איך אנחנו מגיעים למרג'יון? ההורים מביאים טריילר, ואבא שלי יודע מה חסר פה. אם זה מכונת תפירה, אם זה רדיו, אם זה, מעמיסים. עכשיו היינו 3 או 4 משפחות על אותו משאית. העמיסו את כל הדברים, והטריילר יצא לפנינו ב3 שעות. ואנחנו יצאנו אחריו ב3 שעות עם מוניות. עכשיו הגענו למרג'יון ביחד. עכשיו במרג'יון הייתה הלשנה עלינו שאנחנו הולכים לארץ ישראל. אז יצאו 6 כאלה. עכשיו, באריזה, מה אבא שלי עשה? אז לא היה בנקים וזה כמו היום. לא, הכל בלירות זהב. לא היה... עכשיו, אבא שלי מה היה? היה כל מי שרוצה לנסוע לחוץ לארץ, היה עוזר לו לארוז. היה יודע לארוז הזה. הלך קנה קרטון של קופסאות חלבה. מה טוב? עכשיו החלבה באה בקופסאות של פח. היה הופך את החלבה, שם לירות זהב למטה ומחזיר חלבה. וככה הוא שם את כל הלירות שלו בזה, מה שהוא עשה. בקיצור מגיעים למרג'יון, ואני זוכר בתורי ילד, איך הקצין לוקח סכין ותוקע בחלבה לבדוק אם יש משהו, הוא לא יכול להרגיש. בקיצור, היה שטיחים פרסיים, היה זה, משאית מלאה. לוקחים אותה ומאחסנים אותה, זה כמו שיש פה בנעמן, אתה יודע, מקומות שמאחסנים את הסחורות, מאחסנים את כל הסחורה, ואת ההורים לקחו לבית סוהר. את הגברים לקחו לחודשיים, ואת הנשים לחודש וחצי. ואתם? ועכשיו, כל מי שמתחת ל-18 לא לקחו. עכשיו, אחות שלי זאת, מה שהיא אומרת לך, לא גני, לולה, שהיא באה איתנו, היא הייתה גבולי, אז היא רימתה קצת את הזמן, והיא נשארה איתנו. זאת אומרת, בוא נקרא, כרגע היא האחות הגדולה בתוך הקבוצה. היא אמרה עליכם. היא בתוך הקבוצה האחות הגדולה. הייתה היא ועוד אחות אחת, ואנחנו 3 בנים. זאת אומרת, אני הגדול, ועוד 2 מאחריי יותר קטנים. בקיצור, שבאנו להחסנו את הדברים, וההורים היו בבית סוהר. כשיצאו מבית סוהר, האמא זכרונה לברכה, הייתה אומרת לאבא שלי, תלך תראה, אולי כבר אפשר להוציא את רגע, אבל רצת לי קדימה. כששמו את אמא בבית סוהר ואת אבא בבית סוהר, אתם... כן, עכשיו, איך אומרים, העדה של היהודים שם בביירות, הזכירו לנו בית. ראו בנו שאנחנו כאילו ילדים עזובים, הזכירו לנו בית, בקומה רביעית אני זוכר, וגרנו שם בילדים. עכשיו, ההורים היו בבית סוהר, לא אוכלים טרף. בבית סוהר איפה? היו בצידון, ופעם אחת העבירו אותם עוד מקום אחד. בקיצור, הם לא היו אוכלים את האוכל של הערבים, כי זה לא כשר. עכשיו, זאת אחותי, מה שמספרת לך זאת, היא הייתה מבשלת, ואני והיא לוקחים את התיקים, הולכים לבית סוהר לתת להם אוכל כל יום. אתה זוכר שאתה בא לאמא ומביא לה אוכל? לא נותנים לך להיכנס, נותנים לך בחוץ, הם לוקחים את זה בפנים ונותנים להם. לא ראית את אמא כל החודש? ראינו. היא הייתה עוד מניקה את האח הקטן, הוא היה בן חודש. אז מה, היו מביאים לה את האח?
מה? היו מביאים לה את האח הקטן? לא, הוא היה איתה בבית סוהר. אוקיי. הוא ישן איתה בבית סוהר. אתה מבין? ישן איתה בבית סוהר, ואבא שלי אומר, תלכו שלא יעצרו אתכם. מה תעצרו אתכם? הבאנו אוכל בנן הולכים. אתה מבין? וככה הם היו בבית סוהר, והיינו מביא להם אוכל כשר. וכשיצאו בבית סוהר, הם רוצים לו את הסחורה. כל היום מחפשים את הסחורה, מחפשים, זה לקח איזה חודש. בקיצור, יום אחד בערבית לא קוראים לי יהושע, הם קוראים פרש. מה זה פרש? זאת אומרת, זה, אתה רוצה להגיד, יש איזה נס או משהו, אתה מבין? אז הוא אומר, תיקח את פרש איתך, אולי תצא את הסחורה. אנחנו הולכים בסחורה, ויוציאו את הסחורה, מה אנחנו הולכים לראות? איפה החלבה? לא חלבה ולא קופסאות. לא חלבה ולא קופסאות. ועכשיו אצל מי השמירה? יהודי. מה טוב? יהודי. שטיחים פרסיים, חסר. זה חסר. עכשיו הוא הביא 2,000 חצוצרות לילדי מעברות. פלסטיק. תראה מה חשבו אפילו. כי הוא ידע מה חסר פה. בקיצור, באנו לזה, אז הוא אומר הרב הראשי של ביירות, תשמע, תביא אותו, שיעלה לספר קנידרה, וישבע שהוא לא לקח כלום. לאיזה ספר? לא, לבן אדם. שיעלה למה אבל? כן, בבית כנסת, שיעלה. מה אמרת? מה המילה שאמרת? ספר קנידרה, זאת אומרת, ספר הכי קדוש בבית כנסת. קנידרה אבל? קנידרה, כן. זה שמוצאים בראש השנה וזה. קנידרה. עכשיו, הוא עלה להישבע, אז אבא שלי אומר, סטופ, שירד מהטבע, לא יישבע, מה שהיה היה וזהו. וכך הוא ויתר על התמונה. זה הבריכה השנייה. זה הבריכה השנייה. הלך הכסף, הלך הכסף, המזל שלנו, מה היה? אותה קבוצה שלקחה כסף מאיתנו בשביל לבוא לארץ, היא התחייבה להביא אותנו פעם שנייה בלי כסף. הבנת מה הכוונה? זאת אומרת, מה? המבריחים. מדריכים, הערבים, כן, ערבים כולם אלה. בקיצור, עכשיו, יצאנו, קיבלנו את הרצחות, חיכינו עד שהתארגנו, מה התארגנו וזה, החליטו לבוא דרך הים. דרך הים, אני זוכר בתור ילד, עמדו סירות, עכשיו מה היה צועק? הנהג, זה המדריך, כמו שאתה אומר, שטל בחר לשטל בחר, זאת אומרת לחוף הים, 12 בלילה, זה לא, זה ביירות, זה היה פריז של מזרח תיכון, זה 12 בלילה, כמו תל אביב היום, תלך ב-12 בלילה, כאילו כלום. לחוף הים, קיצור חיכו סירות שמה, איזה לנץ' אחד, לא סירת מנוע, לא סירת דייגים קטנה, אבל גדולה יותר. היינו איזה 25 איש, נסענו כל הלילה, עד שיוצאים ממים טריטוריאליים של לבנון, ואחר כך חוזרים דרך מים של ישראל, וירדנו באכזיב. שם ירדנו באכזיב, הגענו לאכזיב, באים לאכזיב, באים, איפה? לוקחים אותנו לשער עלייה. פה בחיפה, שער עלייה. מגיעים לשער עלייה, היה להם עוד קצת ציוד, שטיח פה, שטיח שם, באה אמא שלי לתלות שטיח בחלון שהתאוורר. מה אומרת לה? חדרומת, תזהרי פה גנבים, יגנבו אותה. אישה אחת מתוך מהמחנה שם. צריפים או אוהלים? לא, היה צריפים של, אני חושב, עוד של האנגלים, אני חושב. זה היה באיזה שנה? שנות 50. מתי עליתם? איזה שנה? זהו, שנות 50 אנחנו עלינו, 49, 50. אוקיי. התגלגלנו מ-49 ל-50. עכשיו, באנו לשם, מי מגיע בערב? אח שלי הגדול. אח שלי הגדול, תחזירו את הציוד, יש לי בית, יש לי זה. איפה הבית יש לו? יש לו חדר בוואדי נסנס. אתה יודע איפה וואדי נסנס? חדר וואדי נסנס, חדר גדול כמו הסלון הזה, רק החדר, ובחדר השני גרה משפחה, קרובה משפחה שלנו, שאנחנו מכירים. גרנו שמה, אתה צריך לראות בבוקר, מזררים עד למעלה, בערב, אבל לכל הפחות אחרים הלכו לפחונים, הלכו לאוהלים, אנחנו הלכנו לחדר. אתה מבין? ושם ישבנו בחדר הזה לא הרבה זמן, איזה אולי חודשיים, 3, עד שזה, הדוד שלי הלך לעמידר, הדוד שלי עם הפרוטקציה שלו וזה, אמרו לו בעמידר שיחפשו דירה, אנחנו עושים להם חוזה בלי כסף, הכל בלי כסף, רק שימצאו איזה דירה שהם רוצים.
אז הלכנו, מצאנו דירה ברחוב בית שאן. אני לא יודע אם אתה מכיר, אבל זה לא משנה. גרנו שם, זה היה בית, חבל על הזמן, זה היה בית אבן ענק, הורידו אותו. ושם זה אבא, אמא? אבא, אמא וכל הילדים, כולם. 7 ילדים. בואו נגיד, אז היו 2 הספיקו עוד להתחתן ככה אצל הרב, לא משהו מיוחד. האח הגדול והאחות, והשאר כולם היו בבית. השאר כולם היו בבית, וזה היה בית, אם אתה רוצה לשמוע, הבית הזה היה של ראש ממשלת ירדן. עבד אל-רפאעי, משהו כזה קראו לו. אבל אתה בן 9 ואתה מה, אתה הולך כאן לבית ספר? כן, עכשיו, כשגרנו בוואדי נצנץ, רשמו אותנו איפה המוזיאון. אתה יודע איפה המוזיאון של חיפה? בדיוק מעל ואדי נצנץ יש מוזיאון חיפה. זה היה פעם בית ספר, קראו לו, היה עירוני א', עירוני ב'. אז זה היה עירוני ב', זה היה איפה שזה. עכשיו, הייתה בעיה, אחרי שעברנו, אז גרנו על יד, אתה יודע איפה יש, זה של העירייה, ברחוב מרקוס, אתה יודע איפה זה? לא משנה. לא חשוב, אבל זה... לא משנה, זה די רחוק. בוא נגיד, עיריית חיפה, אתה יודע איפה? כן. עוד מעיריית חיפה, עוד לכיוון הלאה, הייתי צריך משם ללכת עד לוואדי נצנץ לבית ספר. למה? אי אפשר להעביר מבית ספר לבית ספר. בית ספר דתי, לא דתי? לא, רגיל. אז לא היה... ואבא, לא הפריע להם שאתה הולך לבית ספר? לא. הם סידרו אותנו בבית ספר הזה, ואחר כך אמא נפטרה, וכשאמא נפטרה, אז חיפשו איכשהו לעזור לנו ללכת. למה? ממה היא נפטרה? מאבן מקליות בסך הכל. שטויות. היית בן כמה? כשהייתי, מה זה, היינו פה, לא היינו שנה פה. וואלה. ברוטשילד היא נפטרה. תאר לך, אני פעם אחת קיבלתי אבן פה, כשמשחקים בין ילדים, אז התנפח לי, אז האחות שלי זאת לקחה אותי לרוטשילד. אז שכבתי בתור כמו לניתוח, אז הוא אומר, זה הבת של ההיא. יעני, תראה, זכרו את המקרה שלה אחרי 2 אבל אתה זוכר שהיא נפטרה, מה... אומרים, אתה יודע, הדוד שלי רצה לעשות תביעה. זה מה שאומר לך חבר קיבוץ. אז אבא שלי אומר, תעזוב, אל תתעסק עם זה, לא כדאי, לא צריך. המדינה מאוד אין למדינה עכשיו לראש של זה. אז השאירו בסך הכל, והיא נפטרה 10 ימים אחרי ניתוח. לא בניתוח. ומה זה עשה לבית שלכם? מה זה עשה? עשה מצב, מה אני אגיד לך? איך אבא שלך הסתדר עם כל הילדים? הכל נפל על זאת, מה שהוא אומר לך, לראיין אותה. על גני? לא גני. גני הייתה כבר נשואה. עלולה. היא יותר צעירה. היא החזיקה את הבית, היא הייתה רוחצת אותנו, היינו ילדים קטנים. הייתה רוחצת אותנו, הייתה זה הכל. ומה אבא עשה? אבא שלי, השטות הכי גדולה, זה הטעות של אח שלי הגדול, שלא ניצל את אבא שלי עם הכסף שהיה לו כמה לירות, שלא יקנה איזה חנות ברחוב הרצל או זה, אז חנות עלתה 500 לירות. אז לקח אותו לסולל בונה ליישר מסמרים. למה הוא עבד בסולל בונה? אז לקח אותו לסולל בונה ליישר מסמרים וזה. מה אני אגיד לך? הוא עבר לא קל לגדל כל הילדים וזה. ואתה גדל פה בחיפה? מה? אתה גדל כאן בחיפה? כולם. אנחנו מחולקים, בוא נגיד ככה. אנחנו 5 היינו בחיפה ו4 בתל אביב. כשאמא לא הייתה, המשכתם לעשות שבת כמו בדמשק? כן. היה לנו, דרך אגב, בבית שגרנו בו, היה באותו קומה 1, 2, 3, 4 משפחות, באותו קומה. והיה הול, אתה יודע, בכניסה לבית, כמו הסלון הזה 3 פעמים, בגודל. אתה מבין? והיו כולם, וגם השכן שלנו היה גם כן כהן, אדם מאוד מבוגר, והיו כולם מסדרים את השולחנות, וחז וחלילה עד שהוא יגמור להתקלח ויבוא ויעשה את הקידוש, שכולם יהיו בקידוש אחד. פה בדמשק, בחיפה, לא בדמשק, בחיפה, שנים. אתה יודע, הוא מת אולי מ-108, 110. הוא היה אדם מאוד דתי. הוא היה דתי, זה חזק. אתה לומד כאן עד גיל 18? לומד איזה שנה, שנתיים בבית ספר הזה, ואחר כך סידרו לי ללכת לקיבוץ בכפר מסריק. הייתי בקיבוץ כפר מסריק,
עד גיל 16. עכשיו, מה קרה? כשהכניסו אותי לקיבוץ, אז הייתי נראה גדול וזה, אז רימו, הכניסו אותי עם קבוצה של יותר גדולים ממני בשנתיים. עכשיו הגיע הזמן שלהם ללכת לצבא. עכשיו אותי לא יכולים לקחת לצבא. אז אמרתי, אני הולך הביתה. ומיד הלכתי הביתה, באתי לאבא, ונכנסתי לעבוד בחירות, אינסטלציה. שנים, עבדתי שם 30 שנה. אחר כך נהייתי קבלן אינסטלציה, בחוץ, וזהו, וכך גידלנו את הילדים. את אשתך איפה פגשת? מה? את אשתך? אשתי בבית ספר. בשיעורי ערב, למדנו בערב. איך, מה שמה? מה? מרותי. רותי. כן. שהיא ילידת הארץ. היא ילידת רמב"ם. היא בת 80 ילידת רמב"ם. הם... הכרתם בלימודי ערב? מתי? כן. כשעבדת כאינסטלציה? בדיוק, חייבו אותנו ללמוד שיעורי ערב. מבחינה, זה היה המנהג שם. יעני, מי שעובד ביום, יבוא ללמוד שיעורי ערב. ושם הכרתי אותה, ומזה התחתנו. התחתנתם בחיפה? כן. באיזה שנה? 63. וכמה ילדים יש לכם? עכשיו כמה ילדים יש לנו? 4 בנים, בת אחת, אגב בכורה, ואחר כך 4 בנים. וכל השנים האלה כשגידלתם אותם, רותי היא מעיראק. לא. היא נולדה פה, אבל המשפחה. היא מעורבת, לא רק מעיראק. האמא מעיראק, האבא נדמה לי, הם מיוצא, אומרים טרנסילבניה, אומרים מרוקו, אני יודע, בקיצור. ואתם סורים, אז מה שלט בבית? אני יחידי במשפחה שאני לא נשוי עם סורית. כן, נראה לי שהיא פלשה לטריטוריה. 8 אחים נשואים עם סוריות. עם סורי או עם סוריות. ואני יחידי שאני נשוי רק איתה, מחוץ לזה. אבל את הבית המנהגים, עשיתם מנהגי סוריה או מנהגים? מנהגי שלה. היא מבשלת הכל כמו שלנו. כשהיא באה היא לא ידעה כלום. וככה היא... הילדים, אתה מספר להם את מה שאתה מספר לנו, את כל הסיפורים, את כל האגדות? הם יודעים. הנכדים? כן. כמה נכדים יש לכם? נכדים? יש לנו ככה 7 נכדים ו7 נכדות. בדיוק, אחד מול אחד. ונינים? ועכשיו בנינים אותו דבר. 7 ו7? לא, יש לנו 6, 3 ו3. אמן? יהושע. כן. שיהיו לך עוד הרבה שנים טובות ובריאות. אמן, אמן. תודה רבה רבה. אמן. אבא שלי, מתגעגע אליו? מתגעגע מאוד. חסר. שנפטרה בת 36. שנפטרה בת 37. מי זאת? מי זאת? עוד פעם תגיד? תגיד שוב. אמא שפרה, שנפטרה בגיל 37, זאת האמא שגידלה אותנו. אבא בשנות הצעירים, שהיו צעירים. בדמשק. בדמשק. בצעירותו. תראה, פה כתוב, מי שיודע לקרוא בערבית, כתוב מאיזה שנה זה. רגע. אח של אמא. מה שמו? אתה זוכר את השם? פואד בן יונה. פואד. אוקיי. וזה הסבא, אבא של אמא שלי והבן שלו. זה, תגיד את השם שלו, סבא חשוב הוא. סבא שלמה. שלמה חיון. שלמה חיון. חילו. חילו. שלמה חילו. והבן שלו.